זוהי ביתה די סתמית, הגנת הפועל באר שבע תוכל להחזיר את הכדור שוב פנימה, כאשר ויקטור מורוס נמצא שם, לוחץ על הכדור, הנה הכדור שלא מכניס פנימה, סטנטי, פנימה 1-0! רפי כהן מכוון את החומה, רק 4 בחומה, זה לא תמיד מספיק, זו חומה צרה מדי. סתיו אלימלך תופס שיחה קצרה עם דודו חפר, חפר ברגל שמאל, תראו אותו, והכדור בפנים, איזה שער! 2-0 להפועל באר שבע, דקה 50, זהו דודו חפר. הנה המתפרצת של מכבי חיפה, חיפה אינה אומרת נואש, קבוצה מנוסה עם שחקנים יוצאים מן הכלל טובים. אתר, הכנסת כדור לגצקו, אילוז עולה ומרחיק, ועכשיו גדי חזות מרחיק גם הוא, עוד הזדמנות לחזן, כדור נעדף, לא נסתיימה ההתקפה. עכשיו היא באה מצד ימין, גצקו עורד במרכז, רוצה כדור אליו, הנה הכדור הזה בפנים, זהו שער מרגלו של שי הולצמן. תראו את אהרוני, חופשי, יחידי, הכנסת כדור פנימה, הולצמן רוצה בראשו, הכדור נעדף, ועכשיו כאן דאורוב, והכדור הזה בפנים! השופט שרה קודם לכן וגם יוציא כרטיס אדום, הוא יוציא כרטיס אדום לאחד משחקני הפועל באר שבע שעודף את, את הכדור מפי השער. כאן דאורוב מצא את ההגנה של באר שבע מבולבלת. 5 דקות לסיום, ברקוביץ' עם כדור עונשין מ-11 מטרים, עשר רחמים עוקף, ועכשיו ברקוביץ' כובש! בנגיחה מן הריבאונד! זה 2-2, מכבי חיפה חמקה מהפסד! מעניין יהיה לראות בהמשך